רוצים להרגיש כמו בבית מלון, להיכנס למקלחת ולא לסבול מלחץ מים נמוך? לנו יש את הפתרון המושלם בשבילכם. מערכת להגברת לחץ, וויטה CA600, זה המערכת הכי טובה בעולם היום. אין מתחרים בשוק. זוהי מערכת ברשלס DC, היא בעלת מגנטים קבועים ללא פחמים, המאפשרים פעולה שקטה וחסכונית יותר ממשאבות סטנדרטיות. בנוסף, היא כוללת מיכל לחץ לשמירת לחץ קבוע ויציב, ובקר טאץ' אינוורטר חכם ששולט על המערכת. למוצר שלנו יש יתרונות שלא תמצאו במשאבות פשוטות. המשאבות הזולות שנמכרות בארץ מרעישות מאוד ומעבירות ויברציה בצנרת. בניגוד למוצרים הפשוטים יותר, למוצר שלנו יש הגנה נגד תקיעות. זה ימנע מהמכשיר להיהרס. היום כולם יודעים שאינוורטר זה הכי חסכוני, וזו עוד נקודת חוזקה של המכשיר שלנו. המשאבה שלנו ספקת לחץ קבוע ויציב, ללא קפיצות בלחצים. ובשביל שתראו עד כמה אנחנו בטוחים במוצר שלנו, אתם מקבלים אותו עם 2 אחריות. הבקר החכם יודע לנטר תקלות. הוא יודע להתריע אם יש לכם דליפת מים בבית. השקעה במוצר טוב יכולה להפחית עלויות של תיקונים בעתיד, ולחסוך כסף לטווח הארוך.